היי, אני טל אלמוג במאי, וזה פרק ראשון בסדרה על איך עושים וידאו. פחות אני רוצה לדבר פה על איך מייצרים את זה טכנית, איזה מסלמה כאלה. המטרה שלי פה היא יותר על איך מספרים בעצם סיפור בוידאו. נגיד שאנחנו רוצים למכור משהו, לספר משהו, יש לנו איזה מסר להעביר. למה דווקא וידאו? הקסם שיש לוידאו זה בעצם שהוא כלי מדהים להעביר רגש. להדליק אנשים, למלא אותם באדרנלין, ולהציף אותם במשהו שבאמת באמת יגרום להם לזוז. הנה דוגמה. פרסומת שעשו גוגל. הרגע שהוא עובר פה מהסרט זה בעצם התלהבות של תינוקת מקסימה, פשוט רואה גלידה וההתלהבות פשוט מציפה אותה. את האנרגיה הזאת גוגל רתמו בשביל המסר שלהם. כשאתם מחפשים גלידה קרוב אליכם, תעשו חיפוש של גוגל לפי מיקום ותמצאו בצ'יק. עוד דוגמה כיפית, למשל, פרסומת של אפל. אפל רוצים שתקנו את הסלון החדש שלהם. הבעיה של רוב הלקוחות, הם אומרים, אני חושב לעבור לאפל, אבל לא יודע מה עם כל התמונות שלי. הסרטון הזה, קודם כל, בצורה הכי אסתטית וכיפית, מעביר תחושה של פשטות וכלילות. איך מעבירים תמונות מהטלפון הישן לטלפון של אפל? זה פשוט. זה הרגשה שהסרטון מייצר ממש בכמה שניות. אוקיי, חפרתי מספיק לפי סרטון ראשון. בגדול, סרטון טוב, קודם כל מציף את הצופה ברגש. איך בעצם מייצרים רגש בווידאו? זה אנחנו נדבר בפרק הבא. אני טל אלמוג, ותודה רבה שצפיתם.